יותר מ-20% הנחה על ביטוח מקיף לרכב וביטוח ישיר למצטרפים חדשים. וואו. העיניים הפקק, תעצרי בצד. אני פשוט נמיירתי, כי אנשים תמיד מדלגים, ולא רציתי שהם יפספסו את המבצע. ואמרת שזה רק באינטרנט? פחות או יותר. שיקליקו על הכפתור. אוי ובוי. ושהמציג אינו רופא. אוי לא! הכזבתי כל כך הרבה אנשים! אל תלחץ כפרה, הם ציפו להתאכזב ממך. למה לעשות סיפור מביטוח? מצטרפים לביטוח ישיר באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי. הם לא מקשיבים! ונהנים מהנחה מדהימה של יותר מ-20% ברכישת ביטוח מקיף לרכב. את מה דלגוי? פשוט הקליקו כאן. הקשה לחמש ביטוח ישיר.